דלק זה לא בדיוק מקום שאני אוהב לאכול בו, אבל כאן לפחות זה מסתתר בכניסה לקיבוץ יקום, אתם מכירים? יש פה המון מקומות. המליצו לי, כתבתם לי, מישהו כתב לי באינסטגרם על פיורי, למרות שזאת רשת, אנחנו נבדוק. שלום, כן, שלום. חי? כן, טוב. לא בדקת את התו הירוק. יש חוקים, לא? יש חוקים. מה זה? אל תאמיני לאנשים ככה סתם שיגידו לך זה, תבדקי. יש לנו אינטרס שהדבר הזה יעוף מפה, אבל איפה... קבע מאוד. כן, גם אני. אוי ואבוי אם יסגרו לי את המסעדות עוד פעם. עכשיו נחכה שעה עד שהרמזור הזה יעבוד. או, זיהינו שאתם ביקום, יישוב ירוק. מה, ספרי לי קצת מה קורה פה, איך זה עובד. מסעדה איטלקית, שמנות ראשונות, מנות חמות, סלטים, פסטות, אתה יכול להרכיב לעצמך פסטה, זאת אומרת לבחור פסטה, רוטב ותוספות. הפסטות מכינים כאן? זה מפעל שמכין לנו, אנחנו מקבלים על בסיס יומיומי. מה זה, אבל זה טריה יומיומי במפעל, אוקיי. כן. טוב, זה רשת, נכון? יש רשת בכל הארץ, כן. אוקיי. תגיד, מה זה בלרינה? אני לא שמעתי על בלרינה. בלרינה זה פסטה קצרה, כזה כמו קרוסלה, כן? אבל קוראים, מי המציא את השם בלרינה? כי באיטליה לא ראיתי בחיים מגדל. לא, כי פטוצ'יני יש. נכון. ספגטי יש. בלרינה זה... המצאה ישראלית. ישראלית לגמרי. זה גם חיטה מלאה. נכון. מה, אנחנו בעונש? לא. אוקיי, עכשיו פיצה. איזה בצק יש לכם אבל? עבה, דק? דק מאוד, 6 משולשים. ועוד שאלה, בצק מכינים פה, שגם זה קונים איפה זה גם מקבלים מאותו מפעל. טוב, נו, נקווה שזה בצק נורמלי ומוטפח, כן? אני, עליי. היית במפעל? לא הייתי. אז איך את יודעת? לא, אני יודעת שטעמתי את הבצק ואני... תשאלי אבל בפנים כמה, אם הם יודעים כמה זמן התפחה זה עבר, זה 72. את יודעת, 72 שעות. נכון. למנה הראשונה הזמנתי פפרדלה בתבשיל בקר עם סלטון קטן לצידה. זה לא פוקצ'ינה, זה הבת של הפוקצ'ינה. בדיוק. היא בטוח יש לך סכו"ם, פרמזן וחריף שאנחנו מכינים פה עם ברכה. חדר, יפה. תודה. התלכלכתי. מה זה הדבר הגמדי הזה? אני תכף מוציא את הסרגל שלי ומודד. רגע, את יודעת שאת לא שאלת אותי אם אני רוצה אותה על דנטה, זה כי זה סטנדרט כאילו על דנטה? מה... זה או כזה... שרך? לא רך, לא. אוקיי. לכיוון על דנטה יותר מהר. טוב, נטעם, לא, אבל זה חם, אלוהים. נעשה לה פו? פו. לא על דנטה, אבל היא קשה כמה שהיא יכולה להיות, וזה בסדר גמור. אבן הגולה מליבי. נטעם את הבשר. זו מנה בגודל כמעט איטלקי סטנדרטי, שם זה אפילו יותר קטן, כי באיטליה, אתם יודעים, הפסטה הרי זה לא המנה העיקרית, זה המנה הראשונה. בישראל לא אוהבים, גם לא אוהבים שהבצק יחסית קשה, גם לא אוהבים שהמנות קטנות. רשומים פה עניני טעם כנראה, אז אני בעד. רבע פפרוני, רבע ארטישוק, רבע פלפלים, רבע פטריות, ובאמצע זיתי קלמטה השחורים. יואו, אלוהים, איזה הפקרות. טוב, מה, עכשיו, מה הבעיה? עכשיו אני צריך לטעום כל חלק, ואולי אפילו לחסל את זה, כי צריך לבדוק הכל.
טוב, יאללה, כדאי שנתחיל, אבל זה רעיון יפה דווקא לתת לך 4 טעימות שונות. כי אני למשל, את זה, פלפלים על פיצה, לא הייתי מזמין מיוזמתי. כל השאר אולי, כן, פטריות ברור, קישוק ברור, פפרוני ברור. נתחיל דווקא עם מה שלא הייתי מזמין. אבל למה הזיתי? היא הסבירה לי, באמצע הזיתים. אוקיי. מסתמנת בעיה. מסתמנת לה קצת בעיה. תראו, ברגע שהגבינה נפרדת מהבצק, יש בעיה. או בטמפרטורה, או בהכנה, גבינה בפיצה לא אמורה ככה להתנתק. We have Houston, we have a problem. בניגוד לפסטה שהייתה ממש טובה, כאן אנחנו כבר רואים כישלון. האמת שגם כאן הבצק נפרד, לא. בעיה כללית. קיצור, לא הטמפרטורה הנכונה. בתנור. עכשיו השאלה אם להגיד להם את זה, או שהם יגלו את זה בדרך הקשה. דרך הביקורת. צ'ייסר. כולם מקבלים פה צ'ייסרים? או רק אני? מי ש... יש גם כאלה שמקבלים. מיוחדים. גם מיוחדים, וגם אלה שמזמינים שתייה, גם על הראשונה, גם על העיקרי. הבנתי. אז זה לא רק אני. זה מה שחשוב. לא. ממליצה על לימוד של רוצה, לא, אני לא אוהב. אני לא אוהב, זה מתוק לי מדי. פרול, קמפרי. קמפרי, יאללה, מה שיהיה קמפרי. לא שואלים אם רוצים אספרסו? הפסידו 15 שקלים, או כמה שזה לא עולה. אני לפרינציפ לא אבקש. היא כמו הפוקצ'ינה, היא הבת של עוגת הגבינה. תראו, זה דבר קטן לזה, מה זה? זה כאילו כף. הם נורא מצחיקים פה בגדלים, הם כאילו לאקסטרים לקחו את ה... הנה. 180 שקלים עולה הארוחה הזאת. בואו נראה, הפיצה 68, הפסטה 68, הכל פה זה אותו מחיר. והעוגת גבינה 32. המים המינרליים מאוד זולים, בדרך כלל לוקחים עליהם מחירים מטורפים. בבקבוק גדול רק 12 שקלים, 180. כן, אני מנסה עכשיו לא להלאות. פיורי, נכון, נמצאת בתחנת דלק. נכון, אנחנו לא אוהבים תחנות דלק, אבל תסכימו איתי שהפוטנציאל פה גדול, גבוה וטוב. אבל ברשותכם, אנחנו נתחיל עם המאכל המרכזי של איטליה, הפיצה. והפיצה כאן, לצערי הרב, לא עבדה. לא עבדה, לא התחברה. אין לי מושג אם זה הטמפרטורה בתוך התנור, אין לי מושג אם זה החומרים, אבל ברגע שפיצה נפרדת, הגבינה והבצק נפרדות, משהו כאן לא בסדר. ואם נעבור למחלקת הפסטה, דווקא כאן הייתה הצלחה גדולה. גם הרגור או תבשיל הבשר ממש נתן בוסט לאטריות. נכון, אטריות מן המפעל, אבל עדיין אטריות שנהנינו לאכול. לא אהבנו לעומת זאת את הלחמניה הקטנה והעלובה של כל הפוקאצ'ה, זה קצת מצחיק. כן, גם הכינוח היה טוב. אם אנחנו מסכמים את הכל, ניתן להם 7 במדד שלנו.